ברוכים הבאים, ברוכים הבאות למפגש הרביעי של הסדרה, אני אגיד במדויק כדי לא לעשות טעות, רחמים פורצי דרך בהלכה ובמחשבה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם מה קרה ב... אני רוצה לספר לך לכם מה שקרה מאחורי הקלעים. שלמה התקשר אליי אתמול בלילה בערב, הוא אמר לי, תראה, זה אישה, בדרך כלל זה גברים שמעבירים עכשיו, פעם זה אישה, וזה טוב שזה אישה שיציג אותה. אני חושב שזה רעיון יפה, ואני רוצה לקוות שגם הרבה יהיו בעתיד גם מחצות ולא רק מרצים. עכשיו אני אתחיל ב... אני אחזור מהסיפור של אנשים עוד מעט עם התודות. קודם כל, תודה ליוסי מולזון, נכון, אני כל הזמן לא ידעתי לי, שהוא אחריי הדיגיטל, שאפשר להגיד שבימינו הדיגיטל בלי דיגיטל אנחנו לא קיימים, אז תודה רבה ממש יוסי, אני משתמשת, אני לא הייתי במפגשים הקודמים, אבל הסתכלתי על זה בזום, וזה בזכות יוסי. יוסי, תודה רבה. תודה רבה כמובן לוועד של בית כנסת, הרב אוהד היקר והאהוב של בית כנסת, כל מי שמארגן את הערב הזה, כמובן למועצה, לרבנות, וכל מי שמאחורי גם לבית מדרש, כמובן שיזם כל המפגשים האלה. קודם כל, דברים טכניים מאוד מהר, כולם יודעים, מסכות, זה ברור, טלפונים זה גם ברור. גם אחרי ההרצאה היא ערבית פה בכנסת. עכשיו משהו שהוא לא טכני, אבל מאוד, מאוד חשוב. השיעור מוקדש לעילוי נשמתה של חיה שיימה, זיכרונה לברכה, בת שמואל ולאה. והכיבוד נתחם לזכרה. עכשיו צריך גם להגיד ברוכים הבאים וברוכים הבאות למי שנמצא בפייסבוק ובזום, כי הערב הזה משודר בחי, גם בזום וגם בפייסבוק. עכשיו על הנושא של ההרצאה היום בערב, אני חושבת שקראתי, זה אחד מהנושאים הכי מרתק, אני חושבת, של כל הסדרה, כי כולנו רואים שאחד מגיבור התרבות של מדינת ישראל, של עם ישראל, כי אני רואה גם בחוץ לארץ מה קורה, זה רבי נחמן מברסלב. זה משהו מדהים, שלמה כתב את זה ואני מסכימה, איך זה יכול להיות, אוקיי, זה יוסי כתב את זה, איך יכול להיות שמישהו נערב לפני 200 שנה, הוא גיבור משנקין עד בני ברק, מישיבה, מדרשות עד האוניברסיטאות, כולם, רבי נחמן מברסלב הוא ממש גיבור, ואחד, ואנחנו נקבל, אני חושבת, מדוקטור סמדר שרלו חלק ותשובות על התופעה הזו, שהיא תופעה שזה לא רק רבי נחמן מברסלב, כן, יש עוד רבנים כאלה שאני חושבת צריך, זה אומר הרבה, לא רק על רבי נחמן מברסלב וכל המחשבות שלו, אלא גם על החברה הישראלית, שבעצם גיבור תרבות הוא רבי נחמן מברסלב. יש פה איזה משהו מאוד עמוק, וזה יהיה הנושא של הערב הזה. עכשיו, לפני לייצג את דוקטור סמדר שרלו, אני רוצה לקחת להם השלישי. אני התרשמה, אני רואה שאישה נותנת הרצאה. עכשיו זה כאילו מובן מאליו, אבל לפני 30-40 שנה זה ממש לא היה מובן מאליו. והמרצה שלנו בערב היא בעצם חלק מתופעה, אני מבחינתי, אני חושבת, זו מהפכה שהתחיל במאה ה-20, באמצע המאה ה-20 והתפתח, וזו המהפכה של היהדות במאה ה-21, של כניסה של נשים בעולם הידע, שזה או מחשבת ישראל, או תורני ותלמודי, זה לא היה קודם. זה נכון שבכל המאות הקודמות היו כל הזמן נשים, אבל זה היה קוריוז. פה זה ממש תופעה, וצריך לחוות שזה ימשיך, אני בטוחה שזה ימשיך, הרכבת יצאה לדרך, ואני חושבת שכאשר נשים
כמו כל קהילה, כאשר היה קהילה מגרמניה או ממרוקו או מאלג'ריה או לא משנה מה, היא נתן את הבת שלה על ההלכה, על מחשבת ישראל, על, על, על התלמוד, זה הוסיף משהו. ופה בעצם במהלך המון המון שנים, חצי מהעם ישראל שמענו אותו. ועכשיו אנחנו שומעים אותם, ואני חושבת שזה מאוד מבורך. זה היה פשוט קדם כזה. הדוקטור סמדר שבלו מחסה בלימודי יסוד בבר אילן. היא חיברה ספר מרתק שאני קראתי, סיפרתי לה על הרב קוק, ממש אני ממליצה, ספר ממש מרתק על הרב קוק, משהו אחר ממה שאנחנו יודעים על הרב קוק. היא גם כתבה ספר מי הזיז את היהדות שלי, שזה כותרת יהדות, פוסט-מודרניזם ורוחניות עכשווית. בשנים האחרונות היא מנחה חברות ברוח בית מדרש להתחדשות. זו תוכנית סמדר, אנחנו מאוד שמחים להראות אותך פה בשוהם וגם בבית כנסת. משהו שיוסי ביקש ממני זה מאוד חשוב. אם אתם רוצים להיות מחוברים כל הזמן, יש אפשרות להיכנס, יש לכם לינק של התו הירוק, ואם אתם נכנסים בזה, אתם יכולים להירשם ויוסי יכניס אתכם דרך זה לכל הקבוצות האלה, ואתם תהיו מעודכנים כל הזמן מה שקורה במדרשים והמפגשים האלה.